חברים, מה שלומכם? היום אנחנו נמצאים במפגש מספר 3, אנחנו נתמקד בסגנונות חשיבה. אני קצת אתן לכם קצת רקע מה עשינו עד עכשיו, כדי למקם אתכם. אנחנו התחלנו באיזשהו תרגיל פתיחה והיכרות, דיברנו על החזון ועל היעדים, דיברנו על המבנה הארגוני של המחלקה בתחומי התפתחות. במפגש השני דיברנו על מהו צוות, הגדרנו את התפקיד של הצוות, עשינו איזשהו תרגיל וסיכמנו באתיקה. היום המפגש שלנו יהיה כ3 שעות. אנחנו נדבר על סגנונות חשיבה, תהיה לכם איזושהי הפסקה ונמשיך אחר כך. טוב, אז ככה אנחנו נתחיל באיזשהו תרגיל. אני אקריא לכם איזושהי סיטואציה, לאחר מכן כל אחד יקבל כרטיסייה. ויצטרך להתייחס לסיטואציה מאותה נקודת מבט שכתובה לנו. אז ככה, מחלקת קשרי לקוחות מונה 10 עובדים, אשר מחולקים ל3 צוותים ומנוהלים על ידי מנהלת המחלקה. כל עובד נדרש לעמוד ביעדים אישיים וכן יעדים מחלקתיים. ובעצם נוצר מצב שבו העובדים עומדים רק ביעדים האישיים ולא ביעדים המחלקתיים. כשהיעד המחלקתי הוא בעצם 300,000 שקלים לחודש. אז בואו רק נחלק להם. ניתן לכם את זה ככה 3 דקות, שכל אחד יקרא את הסיטואציה, את הדמות שהוא צריך לגלם. עכשיו הילה תחלק לכם. חבר'ה, הפוך עם הציור של הכובע קדימה. הילה עכשיו מחלקת לכם שוב את התרגיל, ומאחורה יש הוראות של כל אחד, אל תראו אחד לשני. ההוראות שיש לכם מאחורה זה בעצם הדמות שאתם צריכים לגלם. זה התרגיל, שכל אחד ייקח 3 דקות לחשוב איך הוא רואה את הסיטואציה מאותה נקודת מבט של אותה דמות. מישהו צריך איזשהו מיקוד או עזרה, אז אנחנו נשמח לדעת. מישהו צריך איזשהו הסבר, איזשהו פוקוס. כן, בואי תסביר. שזה אומר שאת חושבת שלא חושבת. בסדר? לא שנייה, גם תוצא שבזמן משהו. האם זה נכון שלעמוד שם? האם זה נכון מה שאני עושה? פה אני לא יכולה, פה זה הבחירה שלך. מה אין לי? מה, יש מי אצלה? אין ברירה? רגע, שנייה. אז רגע, אז אני אמור להביע את דעתי על העניין של זה שנצליח. אני יכולה לכתוב על הדף? כן. אוקיי, סבבה. אפשר גם לכתיבה? מה העניינות של זה? אתה צריך לכתיבה? מישהו צריך לכתיבה? רק השאלה שלי, דפנה, אני יש לי מחלקה חדשה. טוב, אז כולם סיימו, אנחנו נמשיך. בוא נתחיל איתך, אוקיי? בוא תציג לי את הסיטואציה דרך נקודת המבט של הדמות שקיבלת.
מה אתה חושב על הדברים, אותה נקודת מבט. זאת אומרת, מה אני עושה? אני אמור לנסות לשכנע אותם, כאילו... אתה אמור להציג את הנושא הזה, את הסיטואציה הזו, איך אפשר להגיע לפתרון, מה אתה חושב על הסיטואציה דרך נקודה טובה? קודם כל, אני חושב שיש לנו איך להתייעל. זאת אומרת, אולי אנחנו לא מתפעלים את עצמנו בדרכים הנכונות יותר. אולי אנחנו נשים שיטות עבודה מסוימות כבר תקופה מסוימת, אנחנו רואים שזה לא עובד. אולי הגיע הזמן לנסות לחשוב טיפה מחוץ לקופסה. לנסות אולי טיפה לייעל אנשים נוספים במחלקה. אולי ככה נוכל להגיע באמת ליעד המחלקתי לפני שאנחנו נגיע ליעדים האישיים שלנו. זו המטרה. אוקיי, תודה. מה את חושבת על הסיטואציה? אני חושבת שמצד אחד זה טוב שאנחנו עומדים ביעדים האישיים שלנו, אבל מצד שני זה חברים שלנו לקבוצה, שאני אישית כבר ותיקה בארגון ויודעת באמת למכור ומכירה באמת את הלקוחות שלנו וכן עומדת ביעדים, אבל לעומת חברים שלי פה שהם מאוד, עם ותק מאוד מאוד קצר של חצי שנה, אז אני חושבת שכן אפשר לראות איך אנחנו יכולים לעזור להם. אנחנו עובדים יותר ותיקים, אנחנו גם יותר מקצועיים, אנחנו יותר רגישים למצב, ללקוחות, יודעים איך להתמודד. ובתור מחלקה זה טוב שכל אחד מגיע ליעד האישי שלו, אבל בתור מחלקה שכולם מגובשים וכולם ביחד, אנחנו כן צריכים לתת קצת מעצמנו ולהגיע ליעד מחלקתי, שזה משהו שגם יגרום לנו לגיבוש. ולעמידה ליעד. תודה. אני חושבת שאולי צריך לחשוב על לנהל את זה, קודם כל לחבר למטרה, להבין מה המטרה, שאולי אנחנו כולנו נבין את המטרה הגבוהה יותר ברמת המחלקה וברמת הצוות, ופחות להסתכל על העולם הצר שלנו, ומתוך ההבנה את המטרה המשותפת, מתוך זה להגדיר יעדים מחדש, היעדים ייתנו מענה ברמה הצוותית, וכנגזרת זה גם ייתן מענה אחר כך ברמה האישית. אוקיי, אז אני חושב לגמרי שונה מכם. אני חושב שאנחנו צריכים לשמור על היעד המחלקתי הזה. נכון, הוא קשה, אבל אנחנו נוכל להגיע אליו גם מהבחינה של לתת עזרה יותר אחד לשני, גם מהבחינה זה ייתן לנו בעצם היתרונות מזה, זה בעצם כל הנושא של הכסף שאנחנו נרוויח. ככל שאנחנו נרוויח לחברה יותר, ככה אנחנו נזכה בזה יותר. לצורך העניין, נוי תבקש עוד 5 חודשים העלאת שכר, אז יהיה לחברה מאיפה לתת את הכסף הזה. כי אנחנו נכניס סכומים של כסף שאנחנו לא נצטרך להוריד מהיעד המחלקתי. זו החשיבה שלי. אנחנו קודם כל מסתכלים על היעד וקודם כל יוצאים מנקודת הנחה שאנחנו רוצים להגיע אליו וצריך לחשוב איך נגיע אליו. קודם כל אנחנו צריכים לבדוק איזה נתונים יש לנו ומה יש לנו, מה אין לנו, בשביל לראות באמת אם אנחנו יכולים בכלל להשיג אותו. על פניו אנחנו רואים את הכמות עובדים שיש לנו, אנחנו צריכים לראות באמת אולי להסתכל על נתוני עבר, פעם בצוות הקיים, במידה והוא היה הכיל את הכמות עובדים הזאת, כמה בעבר איזה מספרים הם הביאו למספר הזה או לא. סתם דרך שאפשר לחשוב עליו, סתם דרך הכי פשטנית זה לקחת פשוט את הכמות עובדים, חלקי היעד ולחלק אותו שווה בין כולם. תודה. טוב, אני חושבת שאנחנו מחלקה חדשה והציפיות מאיתנו הן מאוד מאוד גבוהות. מחלקה חדשה, אין לנו עדיין שיתופי פעולה האלה גם כדי לעזור אחד לשני, אנחנו עוד לא מכירים אחד את השני כדי לתרום ולהביא ליעדים המחלקתיים האלה. אני חושבת שכאילו קודם כל, אני גם לא מתוגמלת מספיק בתור מחלקה, אז אני אדאג קודם כל לעצמי, ואני
אקדם קודם כל את היכולות שלי, וברגע שאני אצליח לקדם את עצמי, אני אנסה גם לעשות את המאמץ הזה בשביל המחלקה, ובעצם לעבוד בשיתופי פעולה, והתלמידים האלה... בעצם אני יכולה לעזור גם לאנשים אחרים, ואני יכולה להגיע ביחד ליעדים המחלקתיים. אוקיי, תודה. אז חבר'ה, מה בעצם אתם רואים פה? מה יש לנו כאן? כל אחד בנקודת החשיבה שלו. מבט שונה. כל אחד האינטרס שלו. אוקיי. עוד מעט. טוב. תוציא רגע את ה... מיכל הלכה עם השחור. עכשיו, מה תחשבי שהיה אחרי שאתה שחור? יש לך את הצהוב. עכשיו תסתכל על הסיטואציה. מה אתה אומר לקרוא בצהוב? מה זאת אומרת על הסיטואציה? כן. אתה קראת מה זה הטוב הצהוב? כן. לא היה צריך לקרוא, ממה שהבנת, ממה שאלעד אמר, ממה שרשמנו, שהצהוב אמר, עכשיו אתה צריך להגיד, יש לך פה בצהוב. אם באמת העלינו את כל הנקודות האלה, כל אחד מהפרסונה שלו, מהשקפת העולם שלו, באמת כל אחד איך שהוא חושב שאנחנו יכולים להתייעל, אני באמת חושב שאנחנו יכולים להצליח בזה. אין שום סיבה שלא עכשיו שעשינו באמת את הסיום מבין הזה, ובאמת אנחנו מוכנים, זאת אומרת, הגדרנו יעדים מחדש, כל אחד הציב את המטרות שלו, ואני חושב שאנחנו יכולים לעשות את זה. אוקיי, נוי תחשבי שהגובה השחור הצליח, כי מיכל יצא רגע בחזרה. איך את מגיבה כמישהי שחובשת כובע אחר כרגע? מהכובע הקודם שהיה לך בהסתמך למה שמיכל אמרה. אם אני מסכימה עם מה שמיכל אמרה? אני אומרת עכשיו יש לך סיטואציה, ואת צריכה להגיב בהתאם למה שמיכל יגיד. מה מיכל אמרה? אנחנו לא מתוגמלים מספיק. הציפיות שלנו. עכשיו את, מה את חושבת? את מסכימה איתה, לא מסכימה איתה? תחשבי שאת עכשיו חובשת את הכובע השחור. בואי נדע את הכובע השחור. בואי תראי, תגידי לי איך. עכשיו את כובע שחור. התרגיל הוא אותו תרגיל. אני חייב לדעת שאני נראית את זה תרגיל. את הכובע השחור. סתם. תקרא עוד פעם. הוא חושב אותו דבר? הוא חושב קצת שונה? אני חושבת בדיוק אותו דבר, כן. קודם כששאלנו אותך בכובע אדום, כי בתור מחלקה... מה רשמת? לעזור לחדשים? כן, כן. אוקיי, אז עכשיו את כובע שחור. בכובע השחור. את חושבת שצריכה לעזור לחדשים? אז מה עכשיו? אני צריכה לדאוג לעצמי קודם כל. לדאוג לעצמי. כן, כי אף אחד לא מפרנס אותי, אף אחד לא מפרנס שלי משכורת, אז אני צריכה להוכיח. אז את תעמדי רק ביד האישי, המחלקתי ממך בעלה. תראי, אם היעד המחלקתי הוא יותר גבוה, כמובן שיותר גבוה, ואני ארוויח יותר מהיעד האישי, אז כן, אני אנסה לעזור, כי אני חושבת על האינטרס שלי, להכניס כמה שיותר בשבילי. אז זה יצליח? יצליח מה שאנחנו רוצים, מה שביקשנו. ביקשנו שהמחלקה תעמוד בסוף כל חודש ב-300,000 שקל. אם יתגמלו את המחלקה יותר, תגמלים אתכם היום. אם אני חושבת שזה לא מספיק, כרגע זה לא מספיק, אז לא. האם ככובע אדום וכובע שחור את חושבת אותו דבר? לא. אז איך את חושבת שלך עכשיו בכובע שחור? בכובע שחור זה לדאוג לעצמי. איך זה נקרא? זה להעלות את זה. מה, נכון? סורי, אני לא... זה לא כל כך... לא יורד לסוף. לא, אני מבין. איך זה בא לידי ביטוי? זה שאת חושבת בצורה הביקורתית, איך זה... אם עכשיו נקית, היו לוקחים, אוספים את הכל מההתחלה, מביאים לך, לאור הסיטואציה, תהי ביקורתית. עכשיו דברי. בדיוק מה שהיא אמרה. לא, מה היא אמרה? עזבי, מה היא אמרה? דברי. עזבי את מה שהיא אמרה, מה את לא, אני באמת חושבת ככה.
אני חושבת רק על עצמי פה. כאילו אני רוצה שישתדלו יותר, שישלמו יותר. ואני חושבת שאולי הציפייה מאיתנו היא גבוהה מדי בתור מחלקה חדשה. בדיוק אותם דברים. עכשיו אני חוזרת אליכם. מה היה פה? הכנו לקחת טיפה זמן להחליף את הכובע, בסדר. מה? זה לא כזאת, אפשר לה להיכנס לדמות. אבל מה היה כאן? מה קרה לנו בצוות? מה... ניסינו לפרש עבורה. אין לנו הרבה דעות, אין לנו הרבה כובעים. הרבה עמדות. שמה זה בעצם? לאן אנחנו חותרים? לאן אנחנו רוצים להגיע בסופו של דבר? צורת החשיבה של דבונו. מה היא אומרת לדעתך? מה היא אומרת לדעתך? שלכל סיטואציה יש הרבה שוות, יש המון דברים. אין משהו שאין אותו. יש כל מיני שיטות וצורות חשיבה שונות לכל בן אדם, וזה תלוי לפי איך שהוא חונך ומה שהוא רגיל ומה שהוא הכיר באופן של האדם, בדיוק. אם אני לוקחת רגע את מה שאתה אומר, אז אתה אומר לי, אני יש לי באופי שלי, נולדתי. נכון. ככה אני לא חושבת. אני לא אמרתי שאי אפשר לשנות, אפשר לשנות, אבל זה יהיה יותר קשה מאשר לקחת בן אדם שהוא רגיל להיות ביקורתי ולהעמיד אותו בעמדה ביקורתית, להעמיד אותו בעמדה שיכול לבקר. לצורך העניין, אם היום אני אף פעם לא אמרו לי אתה בוא תבקר מישהו, או שאף פעם לא ביקרו אותי ושימו אותי בעמדה של מבקר מחלקה, יהיה לי הרבה יותר קשה מאשר בן אדם שכל היום מגיל קטן ביקר את האח שלו הקטן, או ביקר את ההורים שלו כהורים, או ההורים שלו ביקרו אותו והוא יודע מה זה ביקורת. האופי והטבע של הבן אדם תמיד הוא זה שיהיה הדומיננטי יותר. אני נגיד יכולה להיות מושפעת מאנשים אחרים כמו שניסינו להשפיע על נוי. אז יכול להיות שהיא תיקח מזה איזה משהו קטן, אבל העיקר, זה מהאופי שלה. בדיוק. נבנה מהאופי שלה. יש איזושהי אחוז של השפעה. אני חושבת שונה. אני חושבת שלכל אחד יש קצת מכל דבר. כאילו יש את הכל, ואצל רובנו יש את הכל, רק המינונים או המשקולות שיש לכל תכונה הן קצת שונות. אז בן אדם יכול להיות, נגיד אם שנייה ניקח את השיפוטיות או את הביקורתיות, יכול להיות שבן אדם הוא בעיקרו ביקורתי, אבל יש לו גם יכולת לחשיבה אנליטית, ויש לו גם יכולת לתכנן, ויש לו יכולת לראות את טובת הכלל, אבל הם פשוט במידה פחותה. ואז אם כאילו מסתכלים על מיומנויות שיש לבן אדם, אז פשוט צריך לדעת איפה אתה צריך לחזק. כי שיפוטיות צריכה להיות בכולנו, איך אנחנו יכולים להשתפר רק אם אנחנו יודעים לבקר סיטואציה מסוימת ולהבין מה לא נכון, וגם אצלנו, אנחנו מבקרים את עצמנו. אם אנחנו רק אנשים ביקורתיים, אז אנחנו לא נדע לעשות כאילו מעבר לזה. אם אנחנו גם אנשים ביקורתיים, ואנחנו גם אנשים שיודעים לתכנן, אז אנחנו נוכל לקחת מכאן, זה מיומנות. כל אחד מהתכונות האלה זה תכונות שקיימות בכולם, פשוט במינונים אחרים. ואז אם יש לבן אדם אחד, תכונה אחת חזקה יותר, תכונה אחת פחות חזקה, אז אפשר לאזן בין שתי התכונות כדי שהוא יוכל לקבל החלטות ולתכנן ולהגיע ליעדים יותר טובים. בואי ניקח את זה רגע לרמה של צוות. בסדר, אנחנו צוות, אנחנו עובדים כצוות. מגיעה מחר סיטואציה כזו. מציבים לכם איזשהו יעד, רוצים שתעמדו בו, יכולים, לא יכולים, מה... אם נעבוד באמת בצוות, זאת אומרת, הבן אדם הביקורתי יעשה את העבודה שלו, והבן אדם היותר אופטימי יעשה את העבודה שלו, ובקיצור, כל אחד... אתה אומר שכל חבר צוות צריך לבוא עם כובע מסוים. חבר צוות כבן אדם. נכון. אוקיי. אני לא מסכים. עוד פעם, מה שאלת? שאלתי, אמרתי, אנחנו עכשיו צוות עבודה, צוות קשרי לקוחות, אוקיי? מחר אני אגלה לכם סיטואציה. ולא יודעים איך להקל אותם. היעד שלנו לא יהיה 300, לא יהיה 500,000. בסדר, אנחנו מחלקה שצומחת, מתחילת לפני חצי שנה, עולים, יש יעדים, ארגוניים, צריכים להגיע אליהם. 500,000 שקל. מה עושים? אני חושב... תגיד אפשרי, אין בעיה, תסתכלי איך לקדם, בעבר הבא, נעשה את זה ככה וככה, אי אפשר להגיע לזה, נעשה ככה וכן נגיע. כל אחד תהיה לו את הדעה שלו. נכון, בדיוק. כל אחד יגיע ליעד החדש עם הדעה שלו. אבל בסוף צריכים לעבוד עם הדעות שלנו ביחד. צריך לעשות איזשהו תיאום ציפיות, לשבת עם כולם, כל אחד מעלה את הדברים, כאילו למה כן, למה לא. מה קורה במהלך התיאום ציפיות? דיון. ויכוחים, זה יותר ויכוח, זה יותר... בונים איזשהו נוהל, סוג של נוהל. מה קרה עם נוהל? שנייה, מה קרה עם נוהל? שכנעת. למה? כי אני רוצה שזה יותאם לדעה שלי. אז אני אמרתי, אתה אמרת שאתה לא מסכים עם יעד. למה? לא, אחר כך אני כן.
כן, הסכימי. אז בואו נשאיר את זה רגע פה. רגע פה. הילה תמשיך ותסביר לכם שנייה על הנקודה. אז קודם כל, כמו שראיתם, הוזכר פה השם דבונו, וכל מה שעלה כאן והזכרתם והעליתם על הלוח, אז יוצא מתוך איזושהי דעה או איזושהי תיאוריה שפיתח אדם בשם דוקטור אדוארד דבונו. פיתח איזושהי שיטה שמדברת על 6 כובעים. עכשיו, אנחנו אמרנו את הכובעים קצת לאיזשהם סרטים, וכל זאת ככה אנשים, אבל לפי השיטה שלו, כל כובע ייצג צבע מסוים, וכל צבע של כובע מסוים מייצג דעה מסוימת. אתם בתרגיל קיבלתם מנופר, משקפיים, או כובע שדרכו אתם רואים סיטואציה כזאת או אחרת. במקרה נתנו לכם איזושהי סיטואציה מסוימת, ונתבקשתם באמת לנתח. ומה שרעות הזכירה, אני חושבת שהוא מתמצת מאוד את העניין, כי הוא דיבר על 6 כובעים ו6 סגנונות או יכולות שלנו להסתכל על העולם. כמו שראינו קודם לכן, דיברנו על 6 כובעים, כל כובע מיוצג על ידי צבע אחר, כל צבע משקף דעה מסוימת או משקפיים, דרכם אנחנו רואים דברים. קיבלנו סיטואציה, הסיטואציה הזאת פוענחה או תוארה על ידי כל אחד מכם בצורה אחרת, ואנחנו הצגנו כאן שקף שמספר קצת ומתמצת כל כובע או כל סגנון חשיבה. הכובע הראשון או החשיבה הראשונה זה הכובע הלבן. מי קיבל כאן את הכובע הלבן? כן. מה נתבקש לעשות? להביע עמדה רציונלית לסיטואציה. עמדה רציונלית לסיטואציה. ואם העמדה הרציונלית אומרת משתמשת במה? יש לי איזה מידע, יש לי איזה מידע, אין לי. נכון, זאת אומרת, לקחת את הדברים באופן, ובונו דיבר על זה שאנחנו לוקחים את המצב כמו שאנחנו רואים בסיטואציה, ומסתכלים דרך העובדות, זאת אומרת, הרציונל, העובדות, מה אנחנו יודעים, איך אמרת, מה אנחנו צריכים להגיע, לאן אנחנו צריכים להגיע, מה המשימה שיש לנו, כמה אנשים אנחנו, לתת איזשהו רציונל או איזשהו סוג של פתרון של בוא ניקח את כל הסכום, נחלק אותו בין כולם, זאת אומרת, משהו מאוד רציונלי ולוגי ושמאוד אפשר להתחבר אליו מבחינה מספרית. זה יותר איך להסתכל על משימה או על העולם. הכובע השני מדבר, שהוזכר הוא הכובע האדום, שמי פה קיבל את הכובע האדום? מה נתבקש לעשות עם הכובע האדום? הכובע של הרגש. של הרגש. שמה בעצם זה... איך אני מתייחסת כלפיי, כלפי אנשים עם ותק, מקצועיים יותר, פחות. זאת אומרת, לפעמים קצת שיקול דעת, יותר לקחת את זה להתחשב בכולם. להתחשב בכולם. זאת אומרת, גם זו דרך להסתכל על העולם, זאת אומרת, או על משימה, או על בכלל. הכובע האדום מדבר, איך אני מרגיש כלפי הנושא, זאת אומרת, איך אני חווה את זה. עכשיו אנחנו יודעים שכל אחד רואה את זה שונה. יש אנשים שהזכרת, למשל, ותיקים יותר, או מקצועיים יותר, ויש אנשים שהם מתחילים, או פחות מקצועיים. האם נכון לקחת את המשימה שיש לנו, את העניין של 300,000 שקל יעד, ולתת שווה בשווה, כמו החשיבה הרציונלית הלבנה, כמו לחלק שווה בשווה את המשימה. האם חדש מסוגל להביא בדיוק כמו ותיק? זאת שאלה, אני לא יודעת, אבל האם מי שעובד לדוגמה חצי משרה יכול להביא כמו מי שעובד משרה מלאה? זאת אומרת, זאת שאלה. ומה שאת מייצגת? מה? תלוי בוגר וראשה. אבל זאת דרך להסתכל על העולם ולקחת בחשבון גם את הדברים של הרגש או של להתחשב בדברים כאלה ואחרים ולא רק כמו שמדבר הרציונל, ואני לא שופטת פה, כן? זה פשוט נקודות הסתכלות. הכובע השלישי שדבונו דיבר עליו זה הכובע השחור שקיבל אותו... אני קיבל סליחה, כן. כן, זה הכובע הביקורתי. תגיד הביקורתי הולך לפן השלילי והקצת יותר ממורמר. תמיד איך דופקים אותי כביכול, ולמה המערכת לא בסדר, מה אפשר לעשות בגדול כן לייעל את הדברים, אבל זה תמיד יוצא מהצד קצת יותר סוציאלתי וקצת יותר שלילי. נכון, אפשר לראות את זה, זאת אומרת, הכובע השחור הוא השיפוטי. אפשר לראות את זה בפן השלילי, מה יכול להשתבש, לא טוב, נתנו לי את זה משהו, לא יצא, ואפשר להסתכל על זה. כן, ואפשר לקחת את זה גם למקום של הביקורתיות, אבל הביקורת אפילו, מה יכול להשתבש? מה ההיבטים השליליים? זאת אומרת, לפעמים מישהו הזכיר כאן שזה מגן עלינו גם, הקטע של השלילי, נדמה לי, אחת מכן הזכירה שזה מגן עלינו גם בפני טעויות. זאת אומרת, השלילי הוא אולי, הביקורתי הוא לא תמיד בפן השלילי, אבל...
כן, מגננה כזאת שומר עלינו גם, אבל נכון, זה לוקח למה לא כדאי, למה לא יצא, למה לא יצליח, למה בכלל צריך את ה-300,000 שקל יעד הזה, מספיק אני מביא את היעד האישי שלי, מה אני צריך גם יעד מחלטי, מספיק, וזהו, תרדו לי מה זה. וזו החשיבה השחורה, שעוד דרך להסתכל על העולם. כובע נוסף שדיבר והזכיר דוגמאות זה הכובע הצהוב. הצהוב האופטימי. האופטימי, נכון. מה אומר הכובע האופטימי? זה בדיוק ההפך לדעתי ממה שמיכל מייצגת. יותר, אוקיי, נכון, הציבו לנו יעד שהוא רחוק מאיתנו כרגע, אנחנו נגיע אליו ונתקדם אפילו יותר ממה שהציבו בפנינו. למרות הקשיים ולמרות הכל אנחנו יכולים לעבוד ביחד כצוות ולהגיע ליעד הזה, ובסוף מה שיצא טוב זה מלהגיע ליעד הזה זה שאנחנו נראה את התוצר מזה. זאת אומרת, אם אנחנו נבקש העלות בשכר, אם אנחנו נבקש איזה שהם טיולים מטעם החברה או כל מיני דברים כאלה ואחרים, אז יהיה לחברה מאיפה להביא בשבילנו. נכון, כמו שהזכרת, אם היעד השחור מדבר על למה לא, אז היעד, או הכובע הצהוב מדבר על למה כן. או למה כדאי, או מה יצא לי מזה, או איך שאני לא אראה, או ניקח את זה לעניין של המשימה עצמה. זאת אומרת, יש יעד מחלטי, 300,000 שקל, למה זה כדאי לי לעשות את זה? זאת אומרת, מה יצא לי מזה? יצא לי מזה מה? יצא לי מזה עמלה, יצא לי מזה רצון, צלות רצון של המנהלים, יצא לי מזה שם טוב, שאני מוכרן טוב, ואני מביא גם וגם וגם וגם. זאת אומרת, למה כן? למה כן כדאי להתחבר ולהסתכל על העולם, תמיד דרך הלמה כן. והכובע הנוסף שהזכיר דברונו זה הכובע הירוק, שקיבל אותו, אוקיי, מה מייצג הכובע הירוק? מה אני מבקשת בעצם להסתכל? איך אנחנו יכולים לפתור דברים, כאילו, כמה שיותר יעיל. איך אנחנו חושבים מחוץ לקופסה, כמו שאמרנו קודם, אז כאילו, כל מיני פתרונות, כן, פתרונות יצירתיים, לחשוב מה, אוקיי, סבבה, הבנו, לא עמדנו בזה עכשיו, בואו נחשוב טיפה מעבר, בואו ננסה לשנות דברים. נכון, היצירתי הוא אין סוף, זאת אומרת אפשר כל משהו והוא לא ידוע וקיים לקרוא לו יצירתי. זאת אומרת, לצורך הדוגמה, 300,000 שקל יעד, זאת אומרת, הדבר הבנאלי הוא שאו שניקח את זה, נחלק חלקי 6, כל אחד ייקח 50,000, או ותיקים הצעתם פה למה לא כדאי, למה כן כדאי, והיצירתי יכול לבוא מטוויסט אחר ולהגיד וואלה, בוא ניקח את זה ונחשוב איך אנחנו יכולים להביא את זה בדרך אחרת. זאת אומרת, אולי אני אקח חברת אאוטסורסינג שתעשה לי טלמרקטינג, אולי אני אקח את המזכירה שיושבת פה במלא משועממת ורוצה עוד קצת לגדול ולהגדיל את עצמה, תגיד, וואלה, בואי קחי את הרשימה של הלקוחות, תרימי טלפון, תשאלי, הכל בסדר, מה נשמע, אתם צריכים משהו, אולי אתם צריכים משהו, אולי אתם צריכים גם את זה וזה, ונשלח לכם מישהו שיבקש. זאת אומרת, לחשוב על הדברים, איך אני יכול לגרום למשימה כצוות, זאת אומרת, לעמוד במשימה הזאת, דרך היצירתיות, באופן קצת שונה מהמקובל. ותתפלאו, ילדים הם נורא יצירתיים, גם פה נשב, חוכמת ההמונים תמיד תביא אותנו לאיזושהי החשיבה המשותפת הזאת כצוות, לוקחת אותנו למקומות טובים. והכובע האחרון שהוא הזכיר זה הכובע הכחול, מי קיבל אותו הכובע הכחול. ראו, מה נתבקשת את לעשות? לראות את המטרה הכוללת, לחשוב על איך אפשר לחבר למטרה הזאת, להגדיר יעדים שחברו למטרה הזאת. זאת אומרת, לקחת ולהסתכל על משהו שמתכנן את כל התהליך הזה. זאת אומרת, אני צריך לעמוד באיזושהי משימה, תמיד צריך יהיה להסתכל גם דרך המשקפיים של איך אני עומד בזה, לשים מטרות קטנות, ולשים יעדים, לתכנן איזשהו תהליך עבודה, כי ברור לנו שזה משהו שהוא מאוד נדרש בהשגת מטרה. לעבוד ככה פוקס מצליח זה יופי, אבל אם יש מישהו ששם את הכובע הכחול ואומר בוא נתכנן את הצעדים שלנו קדימה, זה מכנס את כולם למען הסתכלות ומטרה. ואם אנחנו לוקחים את כל הכובעים ומתייחסים אליהם כתיאוריה, כי אנחנו מדברים קצת על איזשהו מודל, אז יש פה כל מיני מצבים שבהם אנחנו נדרשים, והזכרתם את זה גם במלל ככה ששוחחנו, אתם יכולים להסתכל ולראות. הרעיון של דברונו היה, כמו שאת הזכרת קודם, רעות, שכל אחד מחזיק אצלו את כל הכובעים. זאת אומרת, יש לנו מחסן כזה, כמו שאני אומרת לילדים שלי, יש לכם מחסן, ואתם יכולים כל פעם, עכשיו פורים זה בכלל, חבל על הזמן, כל פעם לשים איזשהו כובע אחר, והיכולת שלנו, או המיומנות שלנו, זה מתי אני כבן אדם, כעובד בחברה,
בזוקו צריך לדעת מתי אני שם את הכובע הכחול, מתי נדרש ממני לשים כובע כחול ולתכנן קדימה, מתי אני צריך להיות מאוד צמוד לעובדות, מתי אני צריך להיות מאוד מתחשב באחרים, או וואלה איזה יצירתי, או מתי אני צריך להיות קצת ביקורתי, כי אם לא עכשיו על מה יכול להשתבש, אז איך אני אשמור על עצמנו, ובכל וואלה אני האופטימי פה, ואני אומר למה כן והצהוב, אז המיומנות שלנו, כל אחד צריך להתאמן על זה, זה טוב גם דרך אגב לבני זוג, לאישה, לבת, לילדים, לכל אחד זה טוב. ואם ניקח את זה לשלב קצת יותר קדימה, גם למשימה, זאת אומרת, גם למשימה, אנחנו צוות, אנחנו לא יושבים פה סתם בחדר אנשים שהבאנו אותם מפה, אתם צוות, אז הם עובדים במקום עבודה מסודר, שהוא יש לו, זה לא מלכ"ר, זה גוף שהוא עסקי, יש לו הכנסות, יש לו הוצאות, אנחנו, כל מי שנמצא פה מקבל מפה משכורת, זאת אומרת, ביחד צריך להירתם, בחרו בכם, חושבים שאתם האנשים הראויים לעניין הזה, איך אתם כצוות, כמחלקה, הולכים ועומדים לא רק ביד האישי שלכם, אלא כמחלקה. יכול להיות שלמשימה הזאת צריך לעשות איזשהו סיום כוחות כמו שאתם העליתם, וראיתם שהחלטנו קצת את הכובעים, אז לך היה מאוד ברור מה אמר הכובע השחור, ברגע ששמת את הכובע השחור אמרתי וואלה, אני חושבת בדיוק כמוה, כי כשאתה שמת את הכובע השחור, פתאום אתה רואה גם דעה אחרת, ואותו דבר הפוך, זאת אומרת, ויחד שאנחנו מסתכלים, זה לוקח אותנו לאיזשהו מקום שחשיבה קצת שונה, כמו שכתבה כאן דיקה, דברים שאתם אמרתם, לפעמים אני רואה משהו שאחר לא ראה, לפעמים זה נותן לנו תמונה כוללת על כל המשימה שיש לנו יחד, זה נותן לנו רעיונות, זה לוקח אותנו למקום של פיתוח צוות, זאת אומרת של סגנונות חשיבה שונים, שיחד נבנה איזשהו משהו, וניקח את כל הצוות הזה יחד, שלב אחד קדימה, לאיזושהי מטרה. היום זה מטרה של ה-300, אם כבר רמזה לכם שעוד מעט תהיה לכם מטרה של ה-500, ואם ישנה פה הבוס מלמעלה שזה מצליח, אז יביא לכם גם מטרה של קצת יותר. אבל זה הרעיון הכללי של התיאוריה הזאת. אני מקווה שלקחתם מפה ככה כמה רעיונות שאתם יכולים להשתמש בהם ככה לחשיבה, עבודה, זוגיות, משפחה, בכלל, כן. ובואו נקרא לאיקה שתספר לנו מה יהיה על הפרויקט. תודה. אנחנו כרגע סיימנו את המפגש שדיבר על סגנונות חשיבה באמצעות מדרשת אבונו, ונמצא להפסקה קצרה, וכשנחזור אנחנו נדבר על ניהול קונפליקטים וחסמי תקשורת. אז הפסקה קצרה ונחזור. תודה. תודה. תודה רבה.